זמן שאתם מקדישים לנו. אני דוד של אבינתן, אני אחיו התאום של ירון אור. אבינתן ונועה נחטפו בשביל לאוקטובר, הם היו התמונה הראשונה שלמעשה נועה לאופנוע ואבינתן לידה אזוק. אני מייצג פה את ירון אור, את האח שלי התאום, שהוא למעשה הוא ממש חולה פיזית, כי בגלל השמועות שנשמעו... שנייה, רק רגע, סדרנים, סדרנים, אם אפשר לבקש ממי שממתין שם, שיהיה בשקט. פשוט שאנחנו רוצים לשמוע את שמעון. אני מודה על האמת, אחי הוא חולה פיזית, רק בגלל השמועות שהוא שמע, או אנחנו שומעים, על העסקה, לא יודע מי הפריח את העסקה הזאת באוויר, אני לא יודע מי, של מי האינטרס, אז אני פה בשמו. אני רוצה לומר דברים מאוד קצרים. אנחנו שמענו שיש איזה רצון לעסקה שמתחילה עם איזה 35 חטופים, לאחר מכן איזה חודש וחצי הפוגה, ולאחר מכן מסע ומתן על שאר החטופים, ואנחנו רוצים להגיד דברים ברורים. אלא חמאס כארגון דתי, אין לו מסע ומתן ואין פשרה, אין להם כזה דבר, הם לא מכירים כזה דבר. אם אנחנו ניתן להם הפוגה של 45 יום, ה-35 חטופים אולי יחזרו, כל האחרים, כל היותר מ-100 אחרים, כל ה-100 אחרים, יהרגו וימותו בתוך השבי. זה מה שיקרה. לא יהיה המשך למסע ומתן הזה, ואני רוצה להגיד עוד דבר נוסף. אם ממשלת ישראל תיכנה להמשך המסע ומתן ותשיג את עצמה מעזה, ותשאיר את החמאס במקום, אנחנו נקבל לא רק שהחטופים לא יחזרו, אלא כל מדינת ישראל תהיה בנות בת ערובה אחרי החמאס, ולא רק בחמאס, גם בצפון וגם מול הרשות הפלסטינאית. אנחנו מתחננים ודורשים מחברי הכנסת שגם עומדים מולי וגם ממך חבר הכנסת רוטמן, תלחצו על הממשלה ועל הפורום הביטחוני, עושים עסקה רק שלמה על כל החטופים ביחד, ועושים את זה מתוך עמדת כוח, ואם החמאס לא מסכים אנחנו לוחצים אותו עוד מבחינה צבאית עד שהוא יכרע על הברכיים ויסכים לעסקה על כל החטופים. לא משאירים את חלק מהחטופים מאחור. הבן שלי הוא בגולני 13, הוא חזר הביתה שבוע אחרי 4 חודשים, 4 חודשים עם נעליים, 4 חודשים בתוך הנגמש, והוא אומר לי אנחנו מנצחים בכל מקום. אז אני מבקש שאת הניצחון הזה תיקחו בבקשה חברי הכנסת, ונהפוך את זה לעסקה שהיא טובה למדינת ישראל ותציל את כל החטופים. תודה רבה לכם. כל מילה. תודה רבה. תודה רבה לך אדוני. תודה רבה שמעון מפורום תקווה. תודה רבה. הרב יורם כהן מ... אליהו. מי? אליהו. אליהו. אליהו כהן. הרב אליהו כהן, סליחה, זה מה שרשמו לי, אני מתנצל. הרב יורם אליהו. הרב יורם אליהו כהן, סליחה. כהן בלי כהן, עוד לא זכיתי. בלי כהן. בלי כהן? טוב, אין לי מושג. רגע, אז אולי זה מישהו אחר. אז אולי צריך לתת למישהו אחר. יורם כהן פה? יש לו בן דוד בשם אליהו כהן. לא, לא, יורם אליהו, בסדר. יש לו בן דוד בשם אליהו כהן. הבנתי. בבקשה. זהו, כנראה זה... תודה רבה על הזכות להיות כאן. שקל את הבן שלו. היו דיבורים כל החודשים האלה. אנשים מנסים להשוות דברים לשואה וכל זה. אני אומר, אין מצב, אנחנו נמצאים פה בלי זכות והתרגשות להיות בוועדה של כנסת ישראל, בתוך מדינת ישראל. אנחנו הרבה הרבה אחרי השואה, ודווקא מתוך זה, מתוך עמדת הכוח הזאת, מתוך הזכות הזאת שיש לנו, אני בני נהרג בעזה ממש בשבוע הראשון, והיציאה שלו הייתה מתוך חדורת מטרה להשיב את כבוד ישראל שחולל בשמחת תורה. כמו שאמר כאן חברי שמעון, המלחמה של חמאס הוא יודעת, לא סתם המלחמה פרצה בשמחת תורה. אין סתם, הגויים יודעים מה אנחנו, כמו שהם נלחמו בנו ביום כיפור, גם יצאו בשמחת תורה. על כבוד השם, על שם השם המלחמה. הבן שלי יצא, עזב אישה בהיריון ושתי בנות, וידע שהוא נכנס לקרב. וגם בשעה שהם עמדו 3 פומות להיכנס לקרב, ואת הפומה שלהם פתאום לקחו להם, הוא נשאר ככה בחוץ, הוא היה ניסר, באנו להילחם, וברגע שאחד, חייל אחד מהפומה שנכנסו, ירד מהקרב, הוא אמר, אני מפחד. הבן שלי נכנס ממקומו, ושם במשך השבוע, בהמשך השבוע של לחימה חזקה, הוא נהרג שם. אני מלמד בתלמוד תורה, יש לי ילדים מסדרות בכיתה, הם מאוד מאוד רוצים לחזור הביתה. 5 ילדים מתוקים,
התלמוד תורה שלנו קלט 40 ילדים מסדרות, חמישה בכיתה שלי. והם רוצים לחזור הביתה. וחזרה הביתה למקום בטוח, למקום שלב. כמו שאנחנו כאן בבית שלנו בשלווה, פחות או יותר, חוץ מהדאגות לילדים והחתנים. אבל צריך, ואנחנו קוראים פה לחברי הכנסת, חלקם אני פגשתי כבר בעבר, חלק באו לניחום שלנו. הניצחון הוא, הבן שלי רצה שבאמת נוכל להיות בשלווה, בשקט, לשלום מסר את נפשו. ואני רוצה שכשהבן או הבת שיוולדו, והבנות שלו שיגדלו, אני אגיד להם, זה לא היה לשווא. אנחנו עשינו בזכות זה ניצחון מוחץ. אתם כאן זוכים להיות, כמו שאמרתי, בכנסת ישראל. יש לכם שליחות להיות בתקומת ישראל עכשיו החדשה. עזבו את כל הפוליטיקות, עזבו את החשבונות הקטנוניים, תהיו בגודל הזה של הגאולה הזאת, תהיו שותפים לה, ובזה תרשמו לפאר בהיסטוריה של עם ישראל. אמן. תודה, תודה רבה על הדברים.